כן, מה שאתם רואים פה זה התמונה שלנו, שנפגשנו עם הרב ברנרד באמסטרדם. אמסטרדם בכלל זה מקום שהייתי שליח שם, מכיר את המקום טוב, מכיר את האנשים טוב. אחד הביקורים שהייתי שם באמסטרדם, ישבתי איתו כמה שעות, ודיברנו דברים חשובים. דרך אגב, מחזיק פה את ההגדה של פסח שלי, המסורים בהגדה, יצא באנגלית, רוסית, ברוך השם, הרבה מדורות. הכל דרך לשון הקודש, הראינו את כל היופי של לשון הקודש, כמובן שקשורה להגדה. מה שאתם רואים פה לפני זה, זה דבר שתמיד אנחנו הבאנו, שהרב ברנרד בשיעור בערב ראש חודש אלול, הרב הוסיף ואמר צריכים מדויקים לתהליך של התגלות משיח, שלפי דבריו יתחיל ביום כיפור הזה וימשיך עוד כשש שנים, עד סוף תשפ"א. כלומר, הוא אמר את זה בתשפ"א, שזה שש שנים עד תשפ"א. אנחנו עכשיו מכינים את יום הכיפורים של תשע"ו, כלומר, הוא דיבר בראש חודש אלול שזה, אבל ההכנה היא מתשע"ו. כלומר, יש לנו גם תשע"א וגם תשע"ו שמכינים את הבקרים ביום תשועה לישראל, שיהיה בתשפ"א, שאז ראש השנה יצא בשבת, ופסח מוצאי שבת, ויהיה פור משולש, שאז תהיה הגאולה, אז יהיה יום תשועה, תשפ"א. ואז אומרת תשועה אמיתית לעם ישראל, שעל זה ניבא דניאל, 2300 עד ערב בוקר, 2300 שנה, ועכשיו מכינים אותה, שזה יסתיים בשנת תשפ"א, שנת התשועה לישראל, בשש שנים האלה, את השנים האלה, מתשפ"א, תשפ"א, זה שנות הגאולה. הוא חוזר על זה, זה שנים האלה, שכל עם ישראל חוזר בתשובה. כן, דברים מעניינים, מדהימים, כן, לפני שנים, וכבר ראינו כמה טבלאות שמתאימים עוד לדברים שלו. חיים שדה נתן לנו את היסוד וראינו דברים אחרים. אם כן, עכשיו גם הוא שלח לנו עוד משהו מעניין ביותר, פעם אחת בתורה. מופיע משפט, שנות בעין בעיטה הם שש, כל התהליך שיביא לעיטה זה שש שנים, לא יאומן. זה משהו בדיוק אמר. אם כן, מה שהוא אמר זה דבר ראשון, השלב הראשון יהיה מ-A תשע"א, דרך אגב אתם רואים פה A תשע"א, בתוך זה מעניין אליהו יוסיה, וזה התהליך של המשיח, וגם תשע"ו, כלומר דיבר בראש חודש אלול תשע"א, ואמר מתשע"ו יהיה תהליך ותשפ"א במרכז. ומי אמר את זה עוד פעם? א', אליעזר ברלן, מופיע פה, לא יאומן. כל הבקשה, זה מה שאמר לנו, כמובן ששלחנו את חיים שדה, כן? אבל ראינו שיש פה תוספות מדהימים ביותר, דבר ראשון המשיח מופיע פה, ובדיוק הפסוק של בעל הטורים אומר, וגם ארוחה אומר, שדודו או בן דודו יגלנו, כתוב דודו בלי וו ובן דודו לבב, שזה דוד. דוד או בן דוד יגלנו, יגל אותנו, פשוט לא יאומן. המיקום המתאים, שהמשיח, אליהו, כיוון שעורר את לוי שאלי תשובה, הוא קביע פה תשובה. בגלל שהוא מדבר על תאריכים של אי תשע"א, תשע"ו, אם היינו תשובה, עושים תשובה, זוכרים כבר. אבל בעיטה זה יהיה לא יאומן, בהגבלה זה אי תשפ"א. שכמובן זה גם מאוד משמעותי. כן, טבלה מעניינת ביותר, ובדיוק הדברים שהוא אמר. תהליך גאולה עד השנה, תשפ"א. וכפי שאני אומר, למדנו ביחד, התחלנו בעצם עוד לפני שהיה ברסלבר, בכפר חסידים, מרבלה, לאפיאן, אין חברותה. ברוך השם, אנחנו אותו מכירים אותו, ושעות באמסטרדם. ידע עצום בש"ס, בזוהר, ידע עצום. בדרך אגב צריך לדעת שבאמת המקור שלו ישיבות ליטאיות, אלא הוא מאוד גם הקפיד שבכולל חוץ של חסד ילמדו בשיטה, כמו שלמד בשיטת ישיבות ליטאיות, והוא ביקש ממני, הרב ארוש, הרב שלום ארוש, שגם למד אצלי, התחיל איתי, הייתה חזרה בתשובה למעשה, כמו שהוא חזר בתשובה. המקום הראשון שבא אליו היה ישיבת דבר ירושלים, בירושלים. ואז אני לימדתי מה הקשר בינינו, גם היה חזק, והרב שלום ארוש ביקש מהרב ברלן, שתלמיד שלו, שאני אלמד בכולל את השיטה, כמובן, יותר ליטאית, ישיבות ליטאיות.
בכל זאת אין ספק שמדובר פה באדם, לא פשוט, כן? בהחלט לא. וגם מבחינה של משיח, צריך לדעת שצדיקים גדולים יש את הבחינה של משיח, ואני יוסף, זה ידוע, כן? בכל זאת, המעניין ביותר, כפי שאמרנו, שזה מופיע עם הרעיונות האחרונים, שזה תהליך של ביתה, ובדיוק השנה מופיעה בשר הזאת. ראינו בטבלאות האחרות, אלה שמעיינים בטבלאות, הרושם שלי שיש כאלה שפשוט מהם אין להם שום מושג, פשוט מצומצמים, אומרים, אתה יכול למצוא גם מילים אחרות, אין להם מושג, נשים, אלא מה הסטטיסטיקה שפעם אחת תורה יש זהו, ופעם אחת בהגבלה, וא' ואלף, מה כל מקום אפשר לשים את א' ואלף, ובדיוק השנה, תשע"ה, והמשיח, כל זאת אותם אנשים קצת מצומצמים שמגיבים, אוהבים להגיד בלי לדעת שום דבר, כדאי מאוד שילמדו לפני זה, ויש לנו כמובן אתר שעשינו עם פרופסור הגדולים בעולם, אנשים אדם גדולים, שאחד מהם הוא פרופסור הרליק מניו יורק, אוניברסיטה, אוניברסיטה של ניו יורק, המפקח של נאסא, ואדם מגדולי העולם, כמובן, אבל גם יש לנו ספרים שעשינו עם פרופסור ריבס, עם דוקטור רוטנברג, דרך אגב, שהוא חזר בתשובה שלמה, כן, בשבת והכל, שהוא ראה את התופעה של הדילוגים, שזה הוכחה ברורה, שתורה משמיים, הרב שלמה פישר, שיהיה בריא, צריך לקבל עליו, הרב שלמה, שנתן בן דבורה, לא זאת, תפילה מאוד חשובה לו, במסור קשה, ויש מסע מפורסם שלו, ואני מפרסם את מה שהוא כותב באמת על הדילוגים. כן, טבלה חשובה, מעניינת, והכל מתאים למה שהרבה אמר בשובר בחודש אלול, תשע"ה, והתהליך שיתחיל מתשע"ה, וראינו בטבלות הקודמות בדיוק את הדברים האלה בצורה מדהימה ביותר. אם כן, טבלה חשובה, אקטואלית, וכן כדאי לקרום את הספרים שלנו, המסורים בשם הקודש, כן, וגלייזרסון.com וסנבוקס.com, כל הספרים שלנו שיצאו בהרבה שפות. דרך אגב, לאחרונה אני רציתי לראות עם ספריות של אוניברסיטה, יש להם את הספרים שלי. אז שמתי בספרייה של הרווארד, אוניברסיטה, זו חשובה, הרווארד, ושמתי את השם שלי, ראיתי שיש שם 102 ספרים שלי בעברית, באנגלית, בספרדית, בספרדית, בפרסית. אם כן, ברוך השם, ספרים חשובים על לשון הקודש, שגם זה נושא חשוב מאוד, גם הגלה שלנו בפסח. בכל הטבלאות האלה, אליעזר ברמן, בהחלט מאוד רחוקים להיות מקריים. אם כן, הכל מלמד שאנחנו אוטוטו, רק מה שצריך זה מה שהטבלה אומרת לנו. כן, מה שהטבלה אומרת, הרבה לנו מאוד מדגיש את זה, שצריך תשובה, שיחזרו בתשובה, אם כן תשובה, אם א' ברמן מופיע בחן, בן דוד, דוד, אליהו, המשיח, כמובן, מי שקצת מבין וקצת common sense, מיד יראה שהדברים האלה רחוקים מאוד מלהיות מקריים.